את איתמר רביבו אנו פוגשים במטה הבחירות שלו, מוקף במתנדבים חדורי מוטיבציה להביא את השינוי המיוחל למועצה האזורית חוף אשקלון. בכוונתי ליצור מועצה אטרקטיבית וחזקה, מאפשרת לכל תושב לחיות על פי השקפת עולמו ורצונו החופשי, ומחלקת את משאביה בצורה שוויונית וראויה, ובעצם להפוך את חוף אשקלון ממועצה אזורית למעצמה אזורית. זה מספר חודשים אנחנו עושים עבודה שהיא חוצת יישובים. במהלך העבודה אנחנו רואים קרקע פוריה אמיתית שמבקשת שינוי. בכוונתי ליצור מועצה עם יישובים מפותחים ומטופחים, מועצה שתדע לספק ביטחון אישי ראוי לתושביה, תודעת שירות גבוהה ומבנה ציבור ראויים. בסוגיית החינוך מתחייב איתמר רביבו לפתח את החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי ברמה ערכית ואיכותית, אשר תקנה לכל תלמיד כלים משמעותיים להביא לידי ביטוי את כישוריו ויכולותיו. כדי לבצע את השינויים הדרושים, בכוונתי לפעול בשלושה מישורים מרכזיים. האחד, ניהול מקצועי למועצה, דבר שיחזק את תדמית המועצה בעיני התושבים ובעיני משרדי הממשלה. השני, חיזוק החוסן הכלכלי של המועצה באמצעות יצירת הכנסה מארנונה עסקית, קידום תוכנית לפעילות שינה חקלאית בנחלות והכשרת מבנים לשטחי אנרגיה סולארית. הנקודה השלישית היא חיזוק הקשר עם יישובי המועצה והעצמת הנהגות היישובים על ידי מתן כלים מקצועיים וכלכליים לניהול היישוב. פעולות אלה יביאו בהכרח לשיפור מתמיד בתפקוד המועצה וביצירת גאוות יחידה לנו ולילדינו. בחודשים האחרונים עורכים איתמר רביבו ואנשיו פעילות שטח אינטנסיבית ברחבי המועצה על מנת להכיר את התושבים ולשמוע על הצרכים והתחושות שלהם. תושבים יקרים, ישנה תמיכה רחבה, חוצת מגזרים ויישובים שהולכת וגוברת מדי יום. כדי שנוכל לחולל את השינוי יחד, אני מבקש מכם, תושבים יקרים, הצטרפו אליי למסע למען עתיד טוב יותר לחוף אשקלון.